יש מנהג עולה, לילה, בוקר, חורף, קיץ, סתיו, אביב, בואי נה, לבד, בלי תכנון. תקשבו על זה, רבותיי, תרסורטט. חורף, סתיו, בואי נה, עוד מעט סתיו, עוד מעט קיץ, עוד מעט אביב. מי אמר לך, אם קשרו לך מהשירות המטאורולוגי? לא, יש סדר בבריאה. יש סדר בבריאה. שמור את חודש האביב. התורה מצווה אותנו. אנחנו צריכים לעשות בית דין עושים, מי שלמד מסכת ראש השנה, בית דין עושים את הכל כדי שתמיד פסח חייב ליפול באביב. אין תזוזה. וזה עם ישראל. החגים שלהם נופלים תמיד בזמן. תראו את הערבי. הוא לא יודע מתי החג יהיה. הוא לא יודע. הוא אומר, נראה, מתי תבוא הדבנה. תבואי, לא תבואי, איך יהיה, מה יהיה. יום אחד, כשהתחלתי לגור בשכונה שאני גר לפני 20 שנה, הוא יודע, בבית, אתה מקבל אותו מהקבלן, יש כל מיני תיקונים. זה שם איזה ערבי, אני אומר לו, אתה יכול לבוא שבוע הבא, לסדר לי כמה דברים. וואלה לא יודע. אמרתי, למה אתה לא יודע? וואלה, אני אגיד לך את האמת, לא יודע, אולי שבוע הבא יהיה לנו חג. לא הבנתי. אמרתי, מה זה אולי יהיה שבוע הבא חג? דרך אחד אומר לך, אולי שבוע הבא פסח, נראה. מה זה, בטומטם? מה זה? אולי חנוכה שבוע הבא, אולי עוד שבועיים, נראה, נראה. נראה מה יהיה. מה זה? מה הולך כאן? פעם אחת החג שלהם נופל בקיץ, פעם בחורף, פעם בסתיו, פעם באביב, פעם באף פעם. לא יודע מה הולך שם. אצלנו הכל מדויק. ברבותיי, העולם שלנו מדויק. יש מישהו שעשה פה סדר. יש יום, יש לילה.